טוב, אני קצת חלש בנאומים, אבל לא חלש בדברים אחרים. בוא, אז אני אעשה את זה קצר ומקדים. קודם כל אני רוצה לאחל לאלברט ולוולנטינה המון מזל טוב. בוא, וזו המתנה שלי, בשביל כך. שימו לב, בואי נגיד לכם במקור. כל הכבוד! איזה יופי. אם מישהו רוצה לנסות, זה מפוח מיוחד עם סוללות ועם מקצלים בפנים. תעשה לי מפוח, שיבינו מה אתה עושה. בלי מפוח, בוא נסתכל.